אז שרה ביקשה ממני להגיד משהו שקשור לתורה ומדע, בסדר? איפה הראל? הראל הוא לא... הוא בתורה, הוא לא במדע. אוקיי, אז למסור לו את בסדר, את המסרים, זה נראה לי... מה? משהו גם על תמי, על תמי לא צריך להגיד עליו כלום, רואים פשוט... אבל כשתמי תקבל דוקטור... לא תדבר עליי בבקשה. על המאיות. בסדר, רעות היא הסנונית הראשונה אחרי התמי ואחרי ה... לא אחרי, היא לפני. טוב, נגיד כמה מילים קצרות, כי בכל זאת רעות, הנציגת המדעים במשפחה, הדוקטור הראשונה, באמת אולי סנונית נוספת לדוקטורים או תארים אחרים. גם רבנים התקבלו, מרים, זה גם בסדר, אבל אנחנו כרגע בעד הדוקטורים. עד עכשיו היו רק מהנדסים, כן? מה זה? יוחאי, לא פה הדיון. עד עכשיו היו רק מהנדסים. יש מהנדסים? יש, ברוך השם. אז אני אגיד כמה מילים על העניין הזה שקשור לתורה ולמדע, כי אנחנו רוצים גם תורה וגם בעד המדע, ובאופן אינטואיטיבי, לפחות נדמה כאילו יש מתח בין שני המושגים הללו. הדמות שהכי מזוהה עם המתח הזה הוא היום מישהו, רבי שהיום הוא, אפשר להגיד, הרבי של הדור. אתם מזהים מי אני מתכוון? רבי של חב"ד. מי הרבי היום? בביץ'. לא מיליובביץ', הוא כבר פסה, הוא פסה. לא עובדיה, לא. למי יש הכי הרבה חסידים היום? עממי. מי ברחובות ככה השם שלו? רבי נחמן מאומן, בוודאי. בוודאי, מה זה... היום הוא הרבי של הדור הזה, מהרבה בחינות, אבל יש לו ספר שהוא פחות מוכר, מכיר את המעשיות שלו, יש לו ספר שנקרא ליקוטי מאמרים, מאוד עמוק, מאוד חשוב, ויש לו שם ליקוטי מוהר"ן, ויש לו שם תורה שהיא נחשבת לאחת התורות הכי חשובות, תורה ס"ד. ושם, בתורה הזאת, הוא מציג איזשהו תובנה מאוד מאוד מדויקת, מאוד עמוקה, מאוד נכונה, והוא אומר שבעצם אנחנו מדברים על לפני 300 שנה. לפני 300 שנה ברעות, אני חושב שיודעת, המדע המודרני מתחיל אז. זאת אומרת, בימי הביניים זה היה פסאודו-מדע, כאילו מדע. המדע האמיתי מתחיל בערך במאה ה-17, ורבי נחמן שבאינטואיציה הגאונית שלו מבין את העומק של האינטואיציות המדעיות הללו, והוא טוען טענה כזאת, הוא אומר שבעצם בעולם שלנו יש, משתמש במושג קבלי, מקבלת הארי, הוא מדבר במושג שנקרא חלל פנוי. זאת אומרת שמי שמשתמש בשכלו באופן הגדול ביותר בעצם מגיע לנקודה שהיא ללא מוצא, לחלל פנוי, למקום שאין בו אלוהות, עד כדי כך. והוא יוצר דרך המושג הזה את המתח שבין שכל, תבונה, מחקר, או חוכמה באופן כללי, לבין אמונה. והוא טוען שבעצם השכל שלנו מוביל אותנו את האנשים הפשוטים, למעט את הצדיקים שבדור, לנקודה שהיא ללא מוצא, ולכן אסור להיכנס לשם, אסור לחקור. המחקר מביא אותנו לכפירה, מביא אותנו להכרה שבעולם הזה אין אלוהות, והוא טוען שבאמת הקדוש ברוך הוא צמצם את עצמו מהעולם, ולכן מי שמשתמש בשכל מגיע למסקנה הזאת, ולכן אסור בכל לשון של איסור לחקור, להשתמש בכלים האלה של התבונה, של האנליזה, כי הסתירות שהאדם יגיע אליהם יובילו אותו לחלל פנוי, לנקודה שהיא לנקודת אל חזור. אבל אנחנו לא רוצים להישאר רק פה. רבי נחמן יש הרבה דברים חשובים שבזכותו הופך להיות הרבי של הדור. אני באופן אישי מאוד מאוד אוהב את התורה שלו, מאוד קרוב אליה, אבל לעניין הזה דווקא אני לא כל כך מסכים. אני קרוב לרבי אחר, שהוא הרבי של התימנים. ומי הוא הרבי של התימנים? יפה מאוד, נכון? זהו, אני מתפלא שלא דיברת עליו קודם. חכה, אני רוצה לסיים איתו. עכשיו, הרבי של התימנים, שהוא הרמב"ם, כתב כמה ספרים חשובים מפורסמים. הספר הכי חשוב שלו, אבל הכי פחות מפורסם שלו וידוע ונלמד, הוא מורה נבוכים. ומורה נבוכים מתחיל בתיאור הנבוך, תיאור טיפוס הנבוך. מי הוא הנבוך? הנבוך הוא אותו תלמיד, אותו אדם
מילא את קרסו בש"ס ופוסקים, מילא את קרסו בתורה, ואחר כך עבר למחקר, לפילוסופיה, ובעצם הוא מוצא את עצמו במבוכה, מוצא את עצמו בסתירה בין המושגים התורניים שהוא מכיר, מחז"ל, מהתלמוד, מהתורה, לבין המושגים המדעיים שהוא נחשף אליהם באמצעות לימוד הפילוסופיה ולימוד המדעים. וזה יסוד המבוכה. עכשיו, בדרך כלל מבוכה נתפסת אצלנו כמשהו בעייתי שצריך להשתחרר ממנו. אבל בעצם, בשביל הרמב"ם, המבוכה הזאת היא התחלה של הדרך. זאת אומרת, רק הנבוך הוא זה שמתחיל לצעוד בדרך, יתחיל, רק לא יש סיכוי להגיע אל איזשהו מקום, אל המקום הגבוה, הנעלה של האדם, ובדרך נפתלת, מסובכת, מורכבת, ולמעשה שמעטים מאוד מצליחים להבין אותה. הרמב"ם מורה נבוכים מצעיד את הקורא אל הפתרון שלו של המבוכה הזאת. אבל ביסודו של דבר, מה שאני רוצה להגיד, שבשביל הרמב"ם השכל הוא הכלי של העולם, הוא צלם אלוהים שבאדם. זאת אומרת, אם האדם נברא בצלם, אז צלם אלוהים שבאדם הוא השכל שבאדם, ולכן התבונה, השכל, הכלים הללו הם כלים דתיים. זאת אומרת, השימוש בשכל הוא בעצם מושכל דתי, הוא לא משהו שנוגד, אלא הפוך. זאת אומרת, כדי להיות אדם דתי, להגיע למעלות גבוהות, אתה צריך להשתמש בשכל שלך, ומתוכו להתמזג עם השכל הפועל, ולהגיע להשגות הגבוהות ביותר, שזוהי בעצם הנבואה. אז אם כן, מה שרעות עושה, מה שעושים החברים שלה, העמיתים, הקולגות שלה, במחקר, בעיקר במדעי הטבע, מדעי החיים, מדעי הטבע, פילוסופיה פחות, למעשה מבחינת הרמב"ם זה להכיר את האלוהות, להכיר את מי שאמר והיה עולם. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא סותר, אלא הפוך, זה משהו שהוא אפילו לא משלים, אלא יותר ממשלים, הוא הדבר שלעצמו. ומי שרואה במדע סתירה לאלוהות, אז אני אומר לו, לך אל מורה נבוכים, לך אל 8 פרקים, לך אל יסודי התורה, לך אל המקומות הללו, ותכיר את מי שאמר והיה עולם. אז אנחנו בעדך, רעות, תמשיכי והצליחי, וכן, נפגש בפרופסורה.